אז איך זה קרה שצילמו אותנו, ראיינו אותנו ונתנו לנו ים מתנות בארמון הנשיאותי בטיואן? נבחרנו מבין אלפי בלוגרים מכל העולם להתארח בארמון הנשיאותי בטיואן באופן פרטי. אספו אותנו משדה התעופה לארמון הנשיאותי, הראו לנו את הסוויטה שקיבלנו שהייתה מושלמת ברמות. העיצוב בסוויטה מדהים וסופר מפנק עם מיליון מתנות שקיבלנו ואפילו מגבות עם השמות שלנו רקומים עליהן. נשנשנו חטיפים טיואנים ויצאנו לפגישה ראשונה עם השגריר והמנהל הבכיר באחוזה הנשיאותית, שסיפר לנו על טיואן ונתן לנו עוד מתנות. המשכנו לסיור פרטי בבית הערכה היסטורי ששימש את הממשל בזמן השלטון היפני. המבנה מטריף ויש בו גן יפני משגע. שם המשכנו לטקס טיואני שקורה בכל ערב, הורדת הדגל באחוזה הנשיאותית בליווי תזמורת. ואז הפתיעו אותנו ממש עם ארוחת ערב יוקרתית במסעדת 3 כוכבי משלן מטורפת. עגבניות עם ג'לי ליצ'י, בשר בברביקיו נמס בפה, בשר וואגיו והקינוח. וואו, הקינוח. כדור סומסום ממולא במרק סומסום שחור חם שהעיף לנו את המוח. למחרת אכלנו ארוחת בוקר מקומית והמשכנו לסיור באחוזה הנשיאותית. למדנו המון על התרבות הטיואנית, ההיסטוריה, ולבסוף התראיינו במשך חצי שעה לתקשורת המקומית. נפרדנו מהסוויטה ורצנו לרכבת להמשך המסע לעיר דרומית וסופר קולינרית גאושיונג. התארחנו במלון 5 כוכבים גרנד הילי, בחדר ענק עם נוף יפהפה ומאפנט על כל המרינה והים. למחרת בארוחת הבוקר אכלנו מבחר של כיסונים משגעים והתפנקנו בבריכה לפני שנתחיל את היום שלנו. נשלחנו לסקר את מסעדות המשלן ביב גורמן בגאושיונג והתחלנו במקום שמכין מנה אחת בלבד, זונגזי. אורז דביק בתוך עלי במבוק עם מגוון תוספות, שלוק מליפטון אננס והמשכנו לתחנה הבאה. מקום שמתמחה במנת ברווז ואורז שפשוט נמס בפה. המשכנו לתחנה האחרונה ולמנת הדגל של טיואן, מנת בשר עסיסית על אורז שפשוט חיסלנו את הצלחת. סיימנו את היום בטיילת בשקיעה. איזו התחלה מטורפת של מסע מדהים בטיואן שרק מתחיל ולא נשכח לעולם.